אנחנו נמצאים בברכות תפילין בבן איש חי, פרשת וירא, שנה ראשונה, סעיף ז'. וירא. סעיף ז'? כן, כ"א. זה עמוד כ"א. אסור להפסיק בדיבור. בכבוד, דניאל. אסור להפסיק בדיבור בין תפילין של יד לתפילין של ראש. לפיכך לבידן בני הספרדים דאזין בתר מן דאמר דן ריח התפילין של ראש ברכה בפני עצמה. אם טעה הוא על ריח התפילין של ראש, כיוון שהתחיל לומר ברוך אתה השם, נזכר ולא יסיים לבין יחקיך כדי שנראה כקורא פסוק. ואם כן אבל להפסיק בדיבור בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אלא יסיים את הברכה לברך על מצוות תפילין. כמעט אמר דרכי התפילין של ראש, לפני העצמאות, את השאלה הקדוש, בעיקר צייר. למדנו שבוע שעבר, שאסור להפסיק בדיבור בין תפילין של יד לתפילין של ראש. הגמרא אומרת, שאם הוא מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, עבירה היא בידו, סח, עבירה היא בידו, וחוזרים עליה מעורכי המלחמה. בזמן שהכהן, המשיח, מי אומר שמה, מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, אז אומרת הגמרא, מה זה מי האיש הירא ורך הלבב? רך הלבב מעבירות שבידו. ולא תאמר עבירות גדולות שבידו, איזה עבירות, השם ישמור, שלוש עבירות חמורות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, לא. אפילו אם הוא סח בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אז גם כן עבירה היא בידו, וחוזרים עליה מערכי המלחמה, בגלל שבזמן המלחמה, אז החרב של מלאך המוות היא ככה מתוחה. אז מישהו לא כל כך בסדר ויש עליו איזה קפידה, אז הוא עלול להילקח. אז לכן מי שאפילו יש לו את הדבר הקטן הזה, שהוא מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אז צריך לחזור מעורכי המלחמה. סתם, מכאן רואים שמה שאנחנו מחושבים שזה דבר קטן ודבר פעוט, אז בעיני השם זה לא דבר קטן, בעיני השם זה דבר גדול. אנחנו חושבים, נו, אז מה, אז הוא אמר שתי מילים, אמר מילה אחת, הפסק בין תפילין של יד לתפילין של ראש, צריך לדעת. זה אפילו מילה אחת, אפילו מילה אחת. אמר, היה מניח תפילין של יד, סיים תפילין של יד, בא להניח תפילין של ראש, רואה איזה מישהו והוא רוצה ללכת והוא רוצה לקרוא לו. הלו, אני באמצע תפילין של ראש, מה עשיתי? חביבי, זה הפסק. מילה אחת אבל. לא רק מילה. גם פשוט לחשוב על משהו אחר. כן, אני מדבר עכשיו, נכון, אתה צודק, שהפסק אפילו בשתיקה, לא רק בזה, אפילו ברמז, אפילו אולי לקרוץ למישהו, לעשות ככה, זה נקרא הפסק. אבל בשביל שיחשב כהפסק שצריך לברך על זה, שיהיה הפסק שמצריך ברכה גם על התפילין של ראש, אז זה דווקא אם הוא דיבר. אבל אם הוא לא דיבר, אז הוא לא מברך. נכון? שלכתחילה, אז אסור לדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אז אסור להפסיק אפילו בשתיקה. בדיעבד הפסיק ולא דיבר, לא יברך על תפילין של ראש. דיבר, דיבר, אפילו מילה אחת, זה הפסק, אלא אם כן, זה דבר שקשור לתפילין. אם זה דבר שקשור לתפילין, כגון שהוא צריך איזה עניין שנוגע לתפילין, או אומר למישהו תקטין לי את הקשר, או דברים כאלו, אז כל דבר שהוא צורך, אז הנה חינם בדיעבד זה לא יפסיק. מה הדין לגבי לענות קדיש וקדושה? מה הדין לגבי לענות קדיש וקדושה? האם בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אתה שומע פתאום לקדישה ונעריצה? לא, אני. לא, קדיש כן, קדישה לא. לא זה ולא זה. אה, השאלה אם זה להמשיך להניח תפילין כדי שהוא יוכל להספיק משהו, או לעצור וכאילו לכוון בראש. מה? השאלה אם זה לכוון עכשיו בראש לגבי קדושה או קדיש, או להניח תפילין של ראש מהר כדי שאוכל לענות. לא הספיק. עכשיו הוא נמצא בין תפילין של יד ותפילין של ראש, ותפסה אותה קדושה. עכשיו נקדישה כמנה הריצח, הוא עומד ביחד עם כולם, לא מספיק עכשיו לעשות את שניהם יחד. יענה או לא יענה? מה אתה שלא? ברוך אומר שלא יענה. ומה הדין עכשיו אני ממשיך שלב ב'? עוד לא ענינו על השלב הזה, אבל מה הדין? אם הוא ענה, אחר כך בא ואומר לך, עניתי על קדושה. לא מברך. יברך עוד פעם תפילין של ראש? לא, סבל. למה איזה סבל? איזה כתף? למה סבלים? למה סבל? הוא ענה על דברים של קדושה. רגע שאומר שענה על דברים של קדושה,
אני חושב שקליט יכול לענות? חתילה מה פתאום? עוד פעם, מה שאני חושב. חתילה לא, מה זה בין קדיש לבין קדושה? הכל אסור. קדיש עוד יותר קדושה יותר גדולה. הכל אסור, חתילה הכל אסור, אלא. חתילה שלו שלא הגיע המצב הזה, הגיע המצב הזה. אז אין כדי אבא, זה עבר בענה. אתה מבין מדבריך. אני פה בהתלבטות. אני בגלל זה בתפילה בבוקר, שיש את הקדיש אחרי ההודו, לפני הבוק שם, מסתכל מאוד באמצע הנחת תפילה לפני שאני מוכן לומר את הקדיש. שלא יענו, שלא יהיה להם את הבעיה הזאת. תמיד יש מישהו באמצע. אני מנסה למצוא כמה שיותר, שכולם מכנים שהוא שם. חכה שמונה, בשמונה אלף עד. לא, ברוך הוא לא מחכה לו, כי הוא עושה את הנחת תפילה. להלכה אתה מניח שאני שלי להיות צפילין של ראש אני עושה? שומע קדיש, שומע קדושה, עונה או לא עונה? בין ירד לראש צפילין של ראש, בין ראשון או בין ראשון? רבי נותם או ראשון? ראש לא משנה, רבי נותם יותר קל אני לא עונה אני אשתדל להגיד את זה, כן, אבל ראשון זה מה? רבי נותם רבי נותם או ראשון לא, הוא לא רואה לא משנה, אסור לדבר אסור לדבר, כן, לא שכם לקדיש וקדושה, נעלה לא יודע, אנחנו גם מחכים תראה. להלכה, אנחנו נראה את זה לכמה, בסעיף יהודה בן ישחק מדבר על זה. רגע, זה ההלכה שנוהגים? הלכה שנוהגים. הלכה שנוהגים. יש מחלוקת הראשונים, מה הדין לענות בין תפילין של יד לתפילין של ראש, לענות לדברים שבקדושה. כיוון שגם במקום שאנחנו לא פוסקים לדיבור, כמו למשל אדם שבאמצע פסוקי דזמרה, אפילו באמצע היוצר, הקריאת שמה, אז אמנם אנחנו לא מפסיקים שם לדיבור, לדברים שבדיבור, אבל מכל מקום לדברים שבקדושה, לקדיש וקדושה, אז אנחנו מפסיקים, קדוש וברוך, אם מישהו תפס אותך עכשיו באמצע ברכות יוצר, אתה בא, ברוך אתה השם, יוצר אור ובורא חושך, פתאום אתה שומע עכשיו קדיש וקדושה, קדוש וברוך יענה. חמישה אמנים ראשונים. גם קדושה של יוצר. לא, קדושה של יוצר לא. כיוון שזה סיפור. לא, אתה עכשיו ביחד עם יוצר. ואתה לא מספיק לקצב שלו, הוא אומר קדושה לפנינה, לא, לא. זה מרן, שולחן ערוך. מרן אומר שהקדושה של יוצר זה רק סיפור דברים. זה סיפור שאנחנו אומרים שכל המלאכים הם אומרים לצדר הקדושה. הוא נמצא ביוצר, אבל לא הספיק, לא יענה? למרות שיש עשרים מילים לפני, לא יענה? לא, לא משנה. זה לא הסדר שלו עכשיו. מי מקפיד על זה? למה? מי אומר את זה בכלל? מי עונה בכלל עם משליח ציבור? תשאל 100 אנשים, 99 על ידות השנה, עונים כן. מה, אפילו שהוא לא הגיע? אבל הוא נמצא ביוצר. אני אומר, ברוך אתה השם, יוצר אור וברא חושך, ברך לנצח צורנו מלכנו וברוך. פתאום הוא אומר, עונים בימה ואומרים ביראה, אני אדלג את כל התתברך לנצח. תח מאה אנשים. אני אשאל אותך. תשאל אותך, מאה אנשים. לא סטטיסטיקה. תשאל פה, היא תשאל פה, בטח יוצא. תשאל פה. מה עושה? תשאל, תשאל. הייתי עונה. אתה עונה? לא, הייתי עונה. עכשיו אתה אומר לי, זה... לא עונים. אני מדבר לקדושה של יוצר. מה שהוא אומר, עונים בהמה ואומרים ביראה, קדוש, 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 ואופנים... לא עונים. לא עונים, תמשיך אתה איפה שאתה. לא רק אם אתה ביוצר, גם אם אתה בפסוקי דזמרה. ולא רק אם אתה בפסוקי דזמרה, שזה יותר קל, אלא אפילו סתם ככה. אתה יושב בבית הכנסת, והם אומרים קדושה של יוצר, אתה לא חייב בכלל להגיד את הקדושה הזאת. זה לא חייב להפסיק לענות איתם את הקדושה שלהם, כיוון שזה לא קדושה שאנחנו, זה לא נקרא דבר שבקדושה. אתה אחרי תפילה מסתובבים, לא חייב. לא חייב. איזה קדושה כן חייב לענות? רק הקדושה שהשליח ציבור אומר בתפילת 18. זה דבר שבקדושה ואין אומרים אותו אלא בעשרה. הראיה, הנה ראיה פשוטה. כשבן אדם מתפלל יחיד, אין אונס, לא יכול עכשיו להתפלל בציבור.
אומר את הקדושה של יוצר או לא אומר את הקדושה של יוצר? אומר. את הקדושה של תפילת 18 אתה תגיד או לא? לא. למה? מה ההבדל ביניהם? צריך עשרה. כי זה דבר שבקדושה שצריך עשרה, זה דבר שלא צריך עשרה. אז ככה הוא בא לציון גם לא צריך. אז גם הקדושה של הוא בא לציון לא צריך לומר בעשרה, וממילא גם לא צריך בכלל לעצור. דן, מה אתה עשת עד עכשיו? לא עניתי. לא ענית? לא ענית? גם אני לא עניתי. טוב, אתה 95. זה הסיבה שחזנים אומרים את כל התפילה שלהם בקולל, שאומרים בלעש בכלל. לא, מה זה בלעש? בלעש, אין. זה מפתיע אותך. יש אומרים, מרן בשולחן ערוך בסימן סמיך א', או מרן מביא, יש כאלה שאומרים שהקדושה של יוצר, אז יש לזה דין של דבר שבקדושה. ככה מרן אומר, יש שומרים, ולכן מרן אומר שיש שומרים שצריך עשרה, אבל מרן אומר לא. באמת? כאילו שכל בתואנה. זה מרן, זה שולחן ערוך. יש שומרים שהקדושה שביוצר, יחיד אומרה, אומר מרן. ויש שומרים שיחיד מדלג, כיוון שזה דבר שצריך לומר אותו בציבור. מרן אומר, יש לחוש לדבריהם, ולהיזהר שיחיד יאמר בניגון וטעמים, כקורא בתורה. יש לחוש לדבריהם, שאם הוא אומר את זה ביחיד, אז שיאמר את זה בניגון של לוי. אין מודעות לדבר הזה. תקבל את מציע. אבל... אנשים בכלליות אין מודעות. ויש שם טעמים בזה? יש. בסידור אומרים, כותבים שם את הטעמים. מה שאנשים אין להם מודעות. אבל זה לא דבר שבקדושה. זה דבר שגם היחיד יכול לומר את ה... בכל אופן, נחזור לעניין שלה, אבל... במשנה ברורה יש איזה חלק כזה שאומר שלוש קדושות, ארבע קדישים והוא מונה את בא לציון ואת קריאת שמע. כן, זה לעניין, אנחנו אומרים ש... איך אומרים כמה שם כתוב? הצדיק איבד כליח מבדתו. זה שאנחנו אומרים צדיק, צדיק זה 90 אמינים ודלת זה דלת קדושות ויוד זה 10 קדישים. זה יהוד קדישים, כן, זה כן, אני קורא לזה קדושה. זה עוד תופס של קדושה, יש לי שתי קדושות, קדושה של יוצר וקדושה של הובה לציון, קדושה של תפילת של 18 של שחרית ותפילת מנחה. כן, אין לכן אמי, נכון, זה נקרא קדושה, אבל יש הבדל ביניהם, בין אם זה קדושה שצריך לומר בעשרה, או קדושה שלא חייבים לומר בעשרה. העניין זה, אז זה לא נקרא קדושה שחייבים לומר בעשרה. גם אם זה ביחיד, אומרים אותך. אז הנה למשל, האדם נמצא עכשיו ביוצר, ופתאום הוא שומע עכשיו קדושה. לא של יוצר, כלומר קדושה של השליח ציבור. אז הוא צריך לענות. אפילו שסתם לדבר אסור. אבל אף על פי כן, קדיש וקדושה, אז כן אומרים. אז זה השאלה. לא קדיש, כל קדיש? מה? חמישה מינים ראשונים של קדיש. זה לא מקרא את שמה? כן. חמישה מינים ראשונים של קריאת שמע. בין הפרקים? אפילו באמצע? גם בתוך הפרקים. כן. מי שמצליח זה מסומן בסידור אפילו, יותר מותרך או אסור לך. חלק התחתון, ארוך. אפילו שלא שייכים לתחת. לקו יש את זה כולנו. זה דנו בתי כנסת. מה, אתה רשתים לך כאילו מה, שאתה מכיר? כן. שלום, אז איפה שאתה במניין שלך? לא יכול, מה אני יכול להתפלל? במניין שלך, איפה שאתה? איך אתה יכול להתפלל ככה? דני לכולי, איך להתפלל? לא, במניין שלך זה לא יכול להיות שיגיד קדיש בקרית שמה שאתה... פספסת. פספסת מה? אתה... מה פספסת? מה? אתה מאוחר. נו, מה פספסת? מה פספסת? את מה? לקדיש ולקדושה, מרן. לקדיש ולקדושה ולברכו, מפסיק אפילו באמצע הפסוק. וכן למודים, אבל לא יאמר אלא תיבת מודים בלבד. זה לגבי קריאת שמע. אדם שנמצא בקריאת שמע ופתאום שומע ברכו את השם המבורך, או שומע קדושה, או שומע קדיש, אז מרן אומר, מפסיק אפילו באמצע הפסוק. עד גאל ישראל לא יכול לענות. כן. מי גאל ישראל? זהו. לא עונים. מי גאל ישראל? עד המברך עמו ישראל, יהיו לרצון הראשון, לא עונים על כלום. רק שומע ושותק. אז השאלה היא לגבי הפסק של אדם שמניח תפילין ואחרי שהוא הניח תפילין של יד, שמע קדיש וקדושה, מה הדין?
אז יש בזה מחלוקת ראשונים. ויש אומרים שכל מה שאנחנו אומרים שאסור להפסיק בין, בדיבור בין תפילין של יד לתפילין של ראש, זה דווקא בדבר הרשות. בדברי הרשות, שאני אומר לו, תשמע, אתה עושה לי ככה, תדליק את האור, תחבר את המזגן, אבל בדברים שהם... שצורך למצווה, דברים שבקדושה, אז אולי בזה אז כן יהיה מותר לענות. מרן נביא, אם סך, אם שמע קדיש או קדושה, אדם ששמע קדיש וקדושה, בין תפילין של יד לתפילין של ראש, לא יפסיק לענות עמהם. לא מפסיקים לענות בין קדיש לקדושה, לא עונים. אבל מה זה אם סך? מה אם סך? לא אם סך. אם סך לצורך תפילין, אינו חוזר ומברך. אם שמע קדיש או קדושה, לא יפסיק לענות. אפילו לענות על... לענות על ברכת תפילין שמישהו אחר מברך, גם כן עשו. זה חמור מאוד, מה? חמור מקראת שמה. כן. מה? למה נגיד שמותר על תפילין? מה ההבדל בין קדושה לברכה על תפילין? אתה מכוון לפתור בזה גם את של ראש. כאן זה כמו ברכת תפילין שמישהו אחר מברך. זה אולי נחשב כדבר שהוא צורך תפילין. תפילין שמישהו אחר, לא שלך. אם זה מישהו אחר מכוון להוציא אותך ידי חובה, אז ודאי שמותר לך לענות. איך? איך אתה יודע? אחרי שהנחת. לא. אחרי שהנחת הוא צריך לדבר. אתה מניח על היד. ואיתו, אתה מברך. אז עדיין לא, הוא יכול לענות על הכל. עדיף בכלל להניח את זה. לענות על הכל הוא יכול, עדיין הוא לא נכנס למערכת. או ספרדי שדיבר בתפילה, לא נכנס למערכת, זה מה שיעשו. מה הוא דיבר? דיבר דברים שצריך לתפילין? אז? לא, דיבר דברים שלא קשור לתפילין. אם לא קשור, אז צריך לברך. אז אם ככה יעדיף להניח בבית ולבוא לבית כנסת בשביל שלא יהיה לו את ההסחה? ברור, זה בכללי. כן? לא, אני גם בלי עשייה חדעת, אם הוא יכול להניח בבית ולבוא, עדיף. כי משהו, תמיד יכול להיכנס משהו ש... יש מעלה גדולה למי שמניח תפילין בבית ובא כשהוא עטור בטלית ותפילין לבית הכנסת. יש מעלה גדולה. מהעשרה הראשונים, לא? וזה עדיף מאשר עשרה הראשונים. שיעור בחר שונה פה, על זה מרחים בחר שונה פה, לא? כן. גם על זה? שזה, אימא, מתי אמת? אוכל בגלל ותברך, מה מתאים? אז תביא אם אתה... תקרא יותר אליך, שאני אוכל להגיע. נחתור בשבוע. כן, עכשיו אדם, היה לו תפילין, קסן תפילין, הוא לא בטוח אם הוא דיבר דיבורים שלא קשורים. עכשיו הוא מסופק כמו צריך ביחס של הראש, נכון? מה הוא דיבר? ספרדי, הוא לא בטוח אם הוא דיבר משהו שקשור או לא קשור. מה הוא דיבר? מה, הוא לא יודע מה הוא דיבר? לא יודע, הוא מסופק אם הוא... יש מציאות שאדם מסופק אם הוא צריך ביחס של הראש. במקרה כזה, אם עכשיו מישהו יש ביחס של יד. איך בהירהור? זה נכון, לא נכון. בסדר, עכשיו יש לדבר מישהו שמניח של יד. יכול לשמוע, לענות לו אמן. לפי הספרדים הוא לא מברך, לא? לפי הספרדים הוא לא מברך בכלל להניח, על של ראש מברך על מצוות תפילין. כן, אבל אני אגיד שלהניח יכול לבוא על של ראש במקרה שמישהו אחר מחר. אבל הוא נכנס בספק אם יברך אם יענה אמן או לא. על הצד שהוא לא צריך, אז כל האמן הזה הוא לא טוב. בכלל לא במקום. זה כמו ששי אומר, צריך... איך תשומת לב, צריך לשים לב שאדם לא יפסיק בין יד לראש. לא זכור אם הוא רק העביר מחשבה בראש או הוציא את המילה מהפה. אז שעדיין לא יפתח את הפה עד שהוא זה, שלא יפתח את המפתח. לא, השאלה אם הוא ימצא את עצמו, אם הוא בכל זאת לכל מקרה, כי הוא עלול להיכנס לברכה לבטלה, אם הוא יברך גם... אבל אם הוא מדבר לעצמו, אם הוא מניח תפילין, הוא מדבר לעצמו באמצע שהוא מניח תפילין. אולי עשה איזו תפילה קטנה אישית, לא יודע מה. לא יודע אם חשב או... בדרך כלל, בן אדם, כשהוא לעצמו, אז הוא שומע על הפה. בדרך כלל. כשהוא שמע איזה רען והוא פתאום רוצה לברך. לא טוב. לא מברכים, בין יד הראש, לא מברכים.
על כל פנים, להלכה, אדם שדיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אם זה דברים שהם לא קשורים לתפילין, צריך לחזור ולברך על מצוות תפילין, קודם שהוא מניח את התפילין של ראש. אדם ששמע קדיש וקדושה וענה אמן, בדיעבד, לא יברך על התפילין של ראש. בדיעבד. לכתחילה לא יענה. עבר וענה, ואחרי זה הוא בא ושואל אותך, בדיעבד, לא חוזר ומברך. זה לגבי, תפילין של רש"י. לגבי תפילין של רש"י. לגבי תפילין של רבנו תם, אדם שמניח תפילין של רבנו תם ושומע קדיש או קדושה בין תפילין של יד לתפילין של הראש, שיענה. רק הבן איש חי אומר, כיוון שלפי הקבלה, אז הכל צריך להיות רצף אחד, והיו שיהיה בהוויה אחת, אז שיחלוץ עוד הפעם את התפילין של רבנו, של רש"י, של רבנו תם, יחלוץ את התפילין של יד, ויחזור ויחזור עוד הפעם. הרבן כך יפה מאוד, הרבן כך הוא לא מברך. על תפילין של רש"י, תפילין של רש"י כאן הוא לא יכול לעשות את הקונצים האלו. כי ברכת על התפילין, מה תעשה לו? תוציא אותם, ואחר כך תחזור ותניח עוד הפעם. זה לא יעזור, זה לא יעלה ערוכה. אבל בתפילין של רבנו תם, שבן כך לא מברכים, אז צריך שיהיה רק רצף אחד בלי הפסקה בינתיים. אז אם הוא ענה אמן, ענה, דיבר, תחלוץ עוד הפעם תפילין של יד, תחזור ותניח אותם ברצף אחד, בהוויה אחת, שהכל יהיה, ו... אין פה העברה למצוות? מה? אין פה העברה למצוות? לא, למה העברה? זה תועלת, זה הצורך. סלמה. כי הרי צריך שיהיה רצף אחד. וכמו שאנחנו לא מברכים, זה מחמת הספק, כמו שנראה בהמשך. לכן אנחנו לא מברכים על תפילין של רבנו תם. אבל מעניין, רואים מכאן, כמו שאמרתי מקודם, רואים, זה לנו נתפס, מה זה סך הכל דיבור אחד, דיבור אחד, דיבור אחד, בין תפילין של יד לתפילין של רבן של ראש, חביבי, הבן אדם היה חוזר בעורכי המלחמה, זה לא צחוק. אומרים שהחפץ פעם בא אליו איזה מישהו, בא אליו איזה יהודי עשיר, והם היו צריכים לכתוב איזה מכתב ולשלוח את זה בפקס. פעם לא היו פקסים, היה טלגרמה. והיית צריך לחשוב על כל מילה, כי כל מילה שווה סכום כסף, אתה משלם לדואר על כל מילה שאתה כותב. אז הם, העסקנים שהם צריכים לכתוב את המכתב, אז הם יצאו החוצה וישבו לנסח את המכתב שהם יכתבו. והחפץ חיים ישב שם עם רב אחד או איזה עסקן, ואותו אחד התחיל לדבר עם החפץ חיים. החפץ חיים פחד שהוא התחיל לדבר איתו והוא עלול להיכשל בלשון הרע. והחפץ חיים כידוע היה זהיר מאוד בלשונו. אז החפץ חיים אמר לו, אתה יודע, עכשיו הם יושבים שם בחוץ והם חושבים על כל מילה ומילה. אמר לו, אתה יודע למה? כי הם יודעים שצריך לשלם על כל מילה ומילה. אם אדם יודע שהוא צריך לשלם על כל מילה ומילה, אז הוא יחשוב טוב טוב אם להוציא את המילה הזאת או לא להוציא את המילה הזאת. אבל אדם חושב, יאללה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, נתן לנו, שחרר לנו את הלשון, דבר כמה שאתה רוצה, יאללה, אין תשלום ואין כלום. אדם ידע, יש תשלומים, יש תשלום. כשאדם מדבר בית משפט, כל מילה לא במקום, שלם עליה. שלם עליה, לא במקום. תעיד על משהו. מה היית על משהו? מה קורה? כשאתה עוד פעם עדות, שינית את העדות, תשלם אותו. עכשיו בית משפט. טוב. קרים ובקרות. צריך לשקול הכל. כן. לא תשקול לשקול. שים אותו בגניזה, אסור לשים אותו גם בגניזה. אומרים שלא לחינם, יש לנו תמיד את כוח הדמיון. הדמיון זה המשל. אדם צריך תמיד לעשות משלים לעצמו ולראות. מה כנגד? כי עין זה ככה גם כאן. רבי עקיבא, כשהלך ללמוד תורה, אז הוא ישב והסתכל והתבונן, הגיע לאיזה מקום שהוא רואה שם את הטיפות של המים, איך שהן מטפטפות, מטפטף, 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 עוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה.
ואז רבי עקיבא ישב ואמר, תראה מה זה, אם הדבר הרך הזה, הטיפה של המים, מצליחה לחצור באבן הקשה, אז דברי תורה, כל שכן וכל שכן. מה, רבי עקיבא לא ידע לפני כן, בשכל, מה, הוא לא ידע שדברי תורה כפטיש יפוצה צלע. אבל הוא חיפש את ה... זה עדיין לא שיחק בלב, הלב הוא זה, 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 בשכל הוא ידע את זה. אבל הוא צריך ללמוד את זה בלב, ברגש. ברגש זה דיבר אליו, זה עבד. כשהוא ראה את הטיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, אז הוא מבין, הנה, עכשיו נתפס לו הקליק. הרגש עכשיו גם כן עובד חזק. אותו הדבר, חנניה מישאל ועזריה. כתוב, גמרא אומרת בפסחים, שמה ראו חנניה מישאל ועזריה שהם עשו עצמם על קידוש השם? אז הם עשו כאן וחומר מצפרדעים. אם מצפרדעים שהם לא מצווים על קידוש השם, בכל זאת הם מסרו עצמם על קידוש השם, זרקו את עצמם לתוך התנורים, אז אנחנו, שאנחנו מצווים על קידוש השם, לא כל שכן, מה התחדש להם לחנניה, מישאל ועזריה? מה, הם לא יודעים? מה, פתאום אין לך מאיפה לעשות, אין תורה, ואין פוסקי הלכות, ואין כלום. בוא נשאל את הרבנית הצפרדעה, מה היא מדברת, מה היא עושה? ממתי פוסקים הלכות לפי צפרדעים? באמת, הקל וחומר הזה הוא קל וחומר, ככה יש מפרשים, שהקל וחומר הזה הוא רגש. הוא קל וחומר שהוא, תראה, אפילו בעל חי כזה קטן, שלנו זה נראה שאין לו שום תועלת ואין שום צורך, הוא סך הכל יושב בביצות ועושה קווה קווה, אבל בכל זאת תראה איך הוא מסר את עצמו, וזרק את עצמו לתוך האש, ולא עשה חשבונות, שורף, לא נעים, אני לא יודע איפה לא נעים יותר, בתוך התנור או על המיטה של פרעה, אבל בכל אופן, ודאי שגם בתוך האש זה לא נעים. והם באו ונכנסו ומסרו את עצמם, אז מסרו לשם, חנניה מישאל ועזריה עשו כאן וחומר ומסרו נפשם על קידוש השם. והדמיון של האדם תמיד צריך את השבתה אל לבביך, בלב, זה הרגש של הבן אדם, צריך תמיד לתפעל אותו. בשכל, יש הרבה אנשים שהם מגיעים בשכל הרבה דברים, אבל ברגש זה לא עובד אצלהם, זה לא עובד. איך כתוב שם, שויתברך בלבבו למור שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך. הלב נהיה כמו שריר, ואז נהיה ככה קשה. מה, אבל אתה לא יודע, בשכל? בשכל הוא מבין מצוין. אבל הלב כמו שריר, שרירות ליבי אלך. זה השריר. מה המשך הפסוק לא ברור? אומרים, עיין בגמרא בסנהדרין, אומרים שאחד מהשומרי ראש, בן גוריון, אמר שהוא הסתובב איתו פעם, ויצאו ככה לעשות איזה סיבוב בשדה. זה אומר שפתאום הוא התכופף, הוא הראה איזה חיפושית, אז הוא אמר לו שהחיפושית הזאת שהולכת, אי אפשר לומר, אי אפשר, זה מעיד על הבריאה שיש לאלוקים, שיש בורא לעולם, זה לא יתכן. ככה בן גוריון אומר לשומר ראש שלו, אז הוא אומר, כן תראה, אבל הוא אומר דרשה יפה, נו מכאן והלאה, הלאה, לשנות איזה דפוס חיים, לעשות איזה משהו, תחליט שמאיים אתה לא נוסע בשבת, זה עדיין השריר בלב תפוס. בשכל אני מביא, לא ייתכן. איך תלצל אליי מישהו אמר לי ביום שישי, אמר לי שיש, דיבר איתו פעם איזה מישהו, רחוק מתורה, אז הוא אומר לו, תראה איזה, איך הטבע התפתח בצורה כל כך טובה. אומר לו, תראה איך הטבע תכנת את האדם, לא יודע, תכנות, כל שטויות, כן, כמובן. תראה איך שהאדם מתוכנת בצורה כל כך טובה, אז הוא אומר לו, כן, ואיך הטבע כל כך תכנת, שהוא ידע לעשות לו גם כן כליה אחת רזרבה, ואם כבר לעשות לו כליה אחת רזרבה, אז למה הוא לא עשה לו גם כן עוד כבד רזרבה, ולמה הוא לא עשה לו עוד איזה... עשה לו שתי עיניים רזרבה, עין אחת רזרבה, אוזן ואוזן רזרבה. מה קרה שהוא לא עשה לו גם כן עוד כמה דברים רזרבה? מה יש? אם הוא כל כך חכם שיודע לסדר את הכל בצורה אפלה ופלה, תעשה עוד גם כן, תעשה גם לב רזרבה. מסכנים אנשים. למה? והשבותיי לבביך, זה צריך שהאדם ישיב אל הלב. בשכל בן אדם מבין הרבה דברים, אבל אם הוא לא משיב אל הלב, ואז הוא מעורר את הלב שלו לעשות, אז הוא הולך ונרדם, במרוצת החיים. וזו העבודה שלנו. כתוב בפסוק במשלי, למה זה מחיר ביד כסיל לקנות חוכמה ולב עין? הכסיל יש לו שכל, אבל אין לו לב. אז אם אין לו לב, בינה ליבה, בא הלב מבין. הוא יכול להבין הרבה דברים, אבל אין לו את הלב, אין לו את משהו שבאמת יביל אותו לעשייה. וזה הלב, אומרים שבן אדם יש לב טוב. גמרא אומרת,
רבי אלעזר והערך אמר לב טוב, אמר להם, רואה, אני דברי אלעזר ולערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם, לב טוב, הלב טוב. מה עם כישרונות, תגיד, בן אדם תיקח, בן אדם ממולח, קולט עניין, מבין, הכל יכול להיות טוב, אבל אם אין לב טוב, שום דבר לא שם. הלב פה הוא המשחק התפקיד. כשיש לב, אז זהו זה. אז זה בשביל זה אנחנו גם כן מניחים תפילין כנגד הלב. לשעבד את הלב שלנו, שם העיקר הזה, התאוות והמחשבות, זה הלב, הוא רוצה, יש לו את הרצונות, אז אנחנו משעבדים את כל הרצונות. משעבד אותם להבינו שבשמיים. טוב, נחזור לעניין שלנו. אדם... אדם שאחרי שהניח תפילין של יד, אמר ברוך אתה, התבלבל, בא להניח תפילין של ראש, אמר ברוך אתה השם. הוא חשב שצריך לברך על הנחת תפילין של ראש. אמר ברוך אתה השם. מה יעשה? אם הוא יגיד למד אני חוקיך... הוא ידבר, הפסק. הפסק, הוא דיבר. מה יעשה? אומר הבן איש חי שהמשיך. יגיד ברוך אתה השם, אמר כבר ברוך אתה השם שהמשיך. אוקיי. אלוקינו מלך העולם, אשר קדושנו שלה וציוונו, על מצוות תפילין. יגיד ברוך שם ברוך. זה אבל אגב גם הגיוני. לא, מה? ואחרי זה, אחרי זה לרים אחד המילתא, יגיד ברוך שם ברוך. זה טוב. אחרי שהוא מניח. לא משקל לזה מלכת, לא עושים את זה. אחרי שהוא מניח. אחרי מהתפילין. ברור, אז מה לפני? די. כיבוד הרב. זה הגיוני, זה לא טוב, אבל זה קשור לה באמת, כי זה מה שהוא עושה. למה? לסמוך על האלה הסוברים, כמו שלמדנו שבוע שעבר, שיש מחלוקת ראשונים, האם לכתחילה צריך לברך גם על תפילין של יד וגם על תפילין של ראש, או רק על תפילין של יד? אז לדע, התריף, וכך מנהג הספרדים, אז מברכים רק על תפילין של יד. אבל לדעת, יש חלק מהראשונים שהם סוברים שצריך לברך גם בלי שהוא דיבר. כמו שלא נקח, אבל... כן. אז ישמוך בדיעבד. הרי ממה לברך? אם הוא יגיד עכשיו למדני חוקיך, אז אני קרא שהוא דיבר, אז הוא צריך לברך שם עוד הפעם. למה? זה לא כמו קדושה? מה? זה לא דבר של שבקדושה? לא, אתה שואל. התורה זה כמו דבר שבקדושה, יש הבדל בינינו. דבר שבקדושה, אז אין נעשה החדעת. אתה לא הסחת את דעתך בין יד לראש. זה לא שהתבלבלת. אתה שמעת כאן קדיש, שמעת קדושה, אתה חייב לענות. נכון שאסור לך לענות, אבל בדיעבד ענית. אבל אתה ידעת, אומרים פה קדושה, אני יודע מה אני הולך לעשות. כשאתה אמרת ברוך אתה השם, זה כאילו, זה עשה החדעת. לא צריך לברך. אבל באותו עניין של תפילין. זה לא עניין של תפילין. של מה? זה לא עניין של תפילין. של מה? כי בעניין של תפילין לא צריך לברך. זה טעות. על טעות משלמים, מה שנקרא. אבל מהצד השני זה לא נחשב הסתך ברגע שהוא מברך על הראש, כי זה כן קשור. טוב, אז אני אומר... זה משהו אחר, אתה יכול להחליט שזה לא בסדר בסיבות אחרות, אבל זה לא הסתך. זה כבר אני אומר, שכיוון שהוא אמר ברוך אתה השם, אז כבר ממה לב שאחרי מה שהוא יעשה, הוא יצטרך לברך עוד הפעם על תפילין של ראש, אז אני אומר לו, תמשיך אלוקינו מלך העולם, ותסמוך על הראשונים שאומרים שצריך לברך על התפילין של ראש. אבל למה לא נרשה לו לסיים את המצווה הזאת? יסיים למדין חוקיך, שיסיים. כן, הוא מתכוון למצווה, אבל בטעות. כי באמת, לפי המצווה, לא צריך לברך. זה כוונה בטעות. כוונה בטעות, צריך לחזור ולברך. כן, אבל היינו מרשים לו להמשיך למדין חוקיך. ואז הוא היה צריך לברך עוד הפעם, ברוך אתה השם, אשר גדשה לברך. שלא יברך. מה זה שלא יברך? ברכות לא מעכבות. תודה רבה. ברכות לא מעכבות. לא מעכבות. שלא יברך בכלל, גם לא על תפילין של יד. ברכות לא מעכבות. שלא יברך בכלל, גם לא על תפילין של יד, ולא על תלין. בדיעבד לא מעכבות. בדיעבד לא יברך. סיטואציה כזאת, תסיים את הפסוק, עדיף. לא. יש לנו אבל כלל, שבמקום שהוא סח בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אז כן צריך לברך. מה זה ברכות לא מעכבות? חזק וברוך. אז גם אם הוא סח בין תפילין של יד לתפילין של ראש, תגיד, ברכות לא מעכבות, לא צריך לברך. למה יברך? ברכות לא מעכבות. אז אתה עוקר את הדין של הגמרא, הגמרא אמרה שאם סח, מברך. סיטואציה כזאת. סיטואציה, הגמרא גם כן מדברת בסיטואציה שדיבר. זכיר שם השם, לא דיבר דיבור. מה זה משנה, זכיר שם השם. מה זה משנה? בוודאי יש הבדל, מה? מה ההבדל? הבדל שם השם. ואם הוא אמר, אמר שיר המעלות עם מעמקים קראתיך השם. אמרת שם השם? כן.
מה זה קשור? מה, בגלל שזה שם השם? לא, זה ברכה, ברכה, ברכה. מה ההבדל? ברכה זה יותר חמור. למה? אתה אומר, ברוך אתה אשר למדני חוקיך, מה זה? זה לא ברכה, זה סך הכל פסוק. פסוק, יפה. נו, אז מה ההבדל בין אם הוא אמר, ברוך אתה אשר למדני חוקיך, לבין אם הוא אמר, שאתם נדרים? בעמידה אתה משתמש בזה. הלאה, סעיף ח' אביאל רוב הפוסקים הפשטנים סביב הלאום היו היכר קרין של יד מעומד ומיועטי בסביב הלאום מיושב ומקובלים זל סביב הלאום ובדים לרח מיושב ובספר רבי מוארי זל לא נמצא גילוי לדבר זה ואנחנו פה היום בגדד נוהגים לברך מיושב כי סברה למקובלים זל וכן עיקר שם מאוד שולחן ארוך הרמה בשולחן ארוך הביא יש מי שכתב להניח של יד מיושב ושל ראש מעומד ובמדינות אלו לא נהגו כן אלא שתהה מעומד הרמה הביא שיש כאב הביא בשם הזוהר מעניין שבן ישחק כותב שלא נמצא כזה דבר בזוהר אבל הוא אומר שיש כאלה שעברו ש תפילין של יד צריך להניח מיושב. כך הוא אמר, מביא בשם הזוהר. אבל הרמה אומר, המנהג לעמוד. הרמה אומר, כבר כתבתי בסימן ח' לגבי ברכת הטלית, שכל ברכת המצוות, אז מברכים אותם בעמידה. כמו הברכה שמברכים על הטלית, ברכה שמברכים על ספירת העומר, ברכה שמברכים על השופר, המשנה ברורה מביא בהלכות שופר שמברכים אותה בעמידה, בעומד. למה? ממה שכתוב שם בקמה, בקמה, ואז דורשים, אל תקרא בקמה, אלא בקומה, מלשון בעמידה. אז ברכת המצוות, בדרך כלל, מברכים על זה מעומד. המגן אברהם עשה פשרה. המגן אברהם אמר, את הברכה יברך בעמידה. את ההנחה של התפילין של יד יניח מיושב. יעמוד בברכה וישב בהנחה. ככה דעת המגן אברהם. דעת המגן אברהם ככה, אבל לדעת הרמה, וככה מנהג האשכנזים, גם הברכה וגם ההנחה עושים אותה מעומד. למנהג הספרדים, אז בן איש חיים מביא שמנהג המקובלים לברך ולהניח מיושב. אומר בספרי רבנו הארי ז"ל, לא נמצא גילוי לדבר זה, לא נמצא על הברכה. על ההנחה, אז צריך לברך מיושב, צריך להניח מיושב. זה כן האריזל כתב. אבל על הברכה לא נמצא גילוי. אבל לבן ישחי אומר, מנהג בגדד, מנהג המקובלים, לברך ולהניח מיושב. תפילין של יד, לברך מיושב. גם של רבנו תם? גם של רבנו תם, אבל לא מברכים. לא, לא מברכים. אבל ההנחה של יד מיושב. הספרדים, כן, אשכנזים, הליטאים לא מניחים בכלל. זה אבל להלכה או שזה מונבץ? רובם, לא מניחים בכלל. כי מבחינת נוחות זה הרבה פחות נוח. מה? לכן אני שואל, זה מומלץ או שזה להלכה? מה מומלץ? להניח מיושב. להניח מיושב. ככה מנהג הספרדים, לפי הסוד, ככה צריך להיות. מה זה לא מניחים? אני חושב שאני מניח מיושב. מה? רבנו תם. תפילין של רבנו תם? עכשיו כל מה שדיברת על רבנו תם? לא, אני מדבר, מה? על ההנחה, צורת ההנחה, שתפילין של יד בישיבה, תפילין של ראש בעמידה. זה לא קשור בין אם זה רש"י, בין אם זה רבנו תם. מה הם לא מניחים? רבנו תם לא מניחים? רבנו תם לא מניחים, בכלל. למה? עכשיו הם לדתיים, הליטאים? זה קשור. לא, זה מנהג הגרא, הגרא כתב שהתפילין של רש"י הם העיקר. למה אנשים מניחים רבנו תם? מחנה ברוך כתב. ספרדים מניחים רבנו תם? ספרדים והחסידים. חסידים ואשכנזים בדרך כלל. אמרתי, יש חסידים ויש ליטאים. יש חסידים ספרדים? כל החסידים זה 99% אשכנזים. למה? יש אשכנזים, אצל האשכנזים זה מחולק. יש את האשכנזים שהם חסידים, שהם נוהגים, זה נקרא ספרד. הסידור שלהם זה נקרא ספרד.
זה מדעי, אתה לוקח אותו באיזה מקום, אתה חושב תפילה ספרדית, אתה אומר לך תפילה שלום. אז אתה, כשאתה הולך לחפש עדות, מחפשים עדות המזרח, אל תחפש ספרד, חפש עין מם, עדות המזרח. עושה קורשי. או בעם. אבל מנהג הספרדים שמניחים גם רשי, גם רבנו תם, ובין לרשי, בין לרבנו תם, מנהג הספרדים להניח את זה בישיבה. יש עניין לברך בישיבה. אלא אם כן, אדם יגיד שזה מסיח לו את הדעת, מה שהוא מברך בישיבה. זה עושה לו, גורם לו, משגע אותו, ואז... טוב, אם זה לא הלכה למשה מסיני, אם זה גורם לאדם בלבול והוא לא יכול להתנדב בלי זה, אז טוב, שיברך בעמידה ושיניח בעמידה, זה לא אסור. אני אומר, זה אפשר להשתדל, אבל זה באמת, לשבת, לקום, כאילו המון המון פעולות. אתה ראש לקום. לא, לשבת פעם אחת, לקום פעם אחת. הפקד אומר, לשבת ולקום, אתה לא עושה את זה? לברך בעמידה, לשבת, לנביאים, ברוך, מה? לא, אבל הפקד, הנשלת בגן, אומר, לשבת ולקום, אז אתה שם. אתה עוד גם מתחיל מהתלית. לא, אתה מניח תלית, תלית אתה עומד. נכון. אחר כך יושב, מסדר את התפילין, מברך בישיבה, לא בעמידה. מברך בישיבה, מניח בישיבה, אחר כך עומד. אם הגננת, כבוד הרב, אם הגננת אומרת לשבת ולקום בגן, אנחנו עושים את זה, קל וחומר. אנחנו עושים את זה בהווה. אני מוכן לעשות את זה בהווה, בכיף. 63 עוד בגן. אני מוכן להיות לחזור לגיל 6, בכיף. 5. אתה יכול לחזור. אני מוכן, תשלם את כל הוני, מה שיש. בלי לחסות. היית אבא של שבל. איך היה לך? רק לאכול ולטחון. סעיף ת' בכלל, שלמה. אם הולך להניח וכמס תחת ההא, והוא מרשם להניח ברכה. לפרשו, התפילה נחה הוא נחה במקום הקשר שלא תנות כל החוב. כמו שכתב הרב משה זכותה זר והביא דבריו להחזיק ברכה, סימן קפה, יעוין שם, והברכה יברך אחר שיניח התפילין של יד על הקיבולת, ואז תכף אחר הברכה יעשה הקשרה וידעו כיען כי הקשרה היא התחלת המצווה, ולא ברך קודם ההנחה על הקיבולת. רגע, מה ההבדל בין להניח קמץ או פתח? אני עכשיו... אני בא להניח את הפלאפון הזה בפתח, תחת ההא. עושה שיעורי בית, תגיד לו. לא, מה עכשיו? רבי נשחי אומר, הברכה צריך לברך אותה אחרי שהוא מניח אותה על יד הקיבורת. אחרי שהוא מניח אותה על הקיבורת. על הקיבורת זה באמצע איפה שהמקום גבוה, איפה שהשריר. וצריך להניח את זה בצורה כזאת, שכשהוא משעיל את היד, אז התפילין הם כנגד הלב. זה אומר כבר אחרי שהוא עשה את התנועה הראשונה. לא שיהיו פה, שזה עוקץ אותו, אלא שיהיה בצורה ישרה כנגד הלב. מתי הוא צריך לעשות את זה? אז ידוע מה שהגמרא אומרת במסכת סוכה, בדף למד ח', כל הברכות כולם מברך עליהם עובר לעשייתן. מה הכוונה היא עובר לעשייתן? קודם לעשייתן. קודם לעשייתן הגמרא מביאה פסוק, וירוץ אחימעץ דרך הכיכר ויעבור את הקושי. שם הפסוק הזה נאמר לגבי כשרצו להודיע לדוד המלך על אבשלום, נכון? שאבשלום מת, אז רצו להודיע לדוד. אז וירוץ אחימעץ דרך הכיכר ויעבור את הקושי. למה כתוב כל המצוות כולם מברך עליהם עובר לעשייתם? למה לא כתוב כל המצוות כולם מברך עליהם קודם לעשייתם? אז מכאן מוכיחים שאם היה כתוב כל המצוות כולם מברך קודם לעשייה, אז הייתי אומר לך, 5 דקות לפני שאתה מברך, אתה עדיין יכול לברך. לפני שאתה מניח, עדיין אתה יכול לברך. כל המצוות כולם מברך עליהם קודם לעשייה. טוב, מה זה קודם? אפשר גם קודם, ב2 דקות, 3 דקות קודם. לכן, נקטה הגמרא, כל המצוות כולם מברך עליהם עובר לעשייתם. כלומר, מיד. מיד, אתה מיד עובר ועושה. אתה לא עובר ועובר ועובר. מיד אתה עכשיו עושה את המצווה מיד, בלי שהות. לכן, לא יברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו אותך וציוונו להניח תפילין. לא, זה לא טוב. מה זה, אתה עוד לפני ששמת אותה, אתה כבר מברך. זה נקרא עובר דעובר. הרבה לפני. אתה צריך קודם כל להניח אותם על המקום
איפה שהן אמורות להיות. לסדר אותן, עכשיו תשעין את היד, שהן עכשיו טובות, ואתה עכשיו תחזק את הקשר, תברך ותהדק. אז מיד, איך שאתה, לפני שאתה מהדק את הקשר, אתה מברך. אבל לא יברך כשעדיין התפילין לא נמצאות באיזה, הוא מחפש את השריר שלו, הלך לו לאיבוד, והוא כבר מברך, ברוך אתה השם אשר קדישנו. לא, זה לא, זה קודם לעשייה, זה לא טוב. צריך מיד, עובר. מניח, עכשיו זה נמצא במקום, לפני השנייה שאתה מהדק, תברך ותהדק מיד. הרב, יש מקבט כזה, קודם נטילה ברכה, נכון? מה? תכף לנטילה ברכה. למה שאתה לא יום רואים את הנוסח שעובר לך, עובר? למה שאתה לא משתמשו בביטוי אחר? שם יש מחלוקת ראשונים, אם זה לגבי מים ראשונים נאמר, או לגבי מים אחרונים. תכף לנטילה ברכה. תכף זה מלשון סמיכות, צריך להסמיך את הנטילה לברכה. עכשיו, גם אם נגיד שזה לגבי... יכול להיות מבקד המזון, כאילו, לאחורה. או לגבי מים ראשונים, או לגבי מים אחרונים. אז אם זה לגבי מים אחרונים, אז צריך להסמיך את הנטילה לברכת המזון. דרך אגב, אני זוכר שלפני הרבה שנים, אז הייתי פה בחתונה באשקלון. עוד כשהייתי בחור, ופגשתי את הרב יעקב יוסף. אז שאלתי אותו, הרב, למה כל כך הקפידו שצריך להסמיך את ברכת המזון למים אחרונים? בין מים אחרונים לברכת המזון, זה לא זמן של פטפוטים ולא זמן של סגירת חשבונות או העברת חדשות. מים אחרונים ומיד ברכת המזון. אז הוא אמר לי, יש מדרש שאיוב סבל את כל האיסורים שלו בגלל שלא היה נזהר בין הסמיכות הזאת של מים אחרונים לברכת המזון. שנים רבות חיפשתי את המדרש הזה, לא מצאתי, לא מזמן מצאתי את המדרש הזה. שיום סבל את האיסורים האלו, לא יודע אם זה רק הסיבה, אבל זה אחת הסיבות. שהוא סבל את זה בגלל שהוא לא היה מסמיך את המים האחרונים לברכת המזון, היה עושה הפסקה גדולה בין הנטילה לברכה. ידוע הסיפור שמערכו, האריזל, כן, בא לאריזל ואמר לו שכואב לו הכתף, אמר לו שהוא לא נזהר בין נטילת מים אחרונים לברכת המזון, ולכן יש לו כאבי כתף. כתף זה אותיות תכף. מיד בין נטילת מים אחרונים, יעשה מיד ברכת המזון. לא ישהה הרבה זמן ביניהם. לא ידבר. בדיעבד, אם הוא דיבר, יש כאלה הרבה אנשים שמדברים, אומר, טוב, עכשיו יאללה, צריך לעשות מים אחרונים מחדש. זוכר שפעם הרב מיכאל אליהו אמר, מים אחרונים, זה נותנים את זה חלק לסדרה אחת. הוא אומר, נתן להם חלק אחד, אבל לא מספיק, ותתן להם עכשיו עוד חלק. די במה שנתת, זהו. דיברת, עשית לא טוב. מעכשיו תחפש עוד מישהו להזהיר אותו שלא ידבר. זה תהיה התשובה שלך, שלא ידבר. אבל אל תעשה עוד פעם מים אחרונים. מים, עכשיו הידיים נקיות, אין טעם לעשות מים אחרונים. אדם שלא עשה מים אחרונים, יברך ברכת המזון, אחרי ברכת המזון יעשה מים אחרונים, עוד פעם. לא עוד פעם, יעשה את המים האחרונים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מה? מה, הוא הביא את הרוחה או מה?